שלום, אני אבא קריר. והיום אני רעב, לכן הזמנתי לפה פרגית. תמיד אני אוכל לפה עם שווארמה, היום קצת גיוון, לפה עם שיפוד. שיפוד פרגית. הנה הלפה. מה זה? זה רק לחם. מה, הם צוחקים עליי? הנה השיפוד. קיבלתי גם צ'יפס. וואו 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 וואו, קבלו את זה. רגע, ראיתם? צ'יפס ענק, אבל אני שילמתי על זה, זה לא חינם. הצ'יפס ענק הזה עלה 28 שקל. שיפוד בלאפה 41. סך הכל 69, ועוד המשלוח עלה עוד עוד איזה 13 שקל. שיט, נשפך לי. טפטף לי. אוי אוי אוי. זה מטפטף. בוא נטעם את הצ'יפס. צ'יפס טעים. הלאפה זה נראה כאילו שמו לאפה ענקית מלא לחם, אבל זה כאילו ריק, ריק כזה בפנים. זה רק שיפוד אחד שתקוע בכזאת לאפה ענקית. אז הכל פה לחם. סך הכל זה עלה, לא, זה 83 שקל. וואי וואי וואי. לא, המשלוח היה 14. איזה יקר, וכל הדברים היום יקרים. אולי נשים את הצ'יפס בלאפה. עוד פעם תפטף לי. הצ'יפס בלאפה היה רעיון טוב. אני אעשה את זה עוד פעם. אם הייתי שם עוד שיפוד, זה היה עולה עוד איזה 22 שקל. היה יוצא 105 שקל. בשביל לאפה עם צ'יפס. למה הכל יקר היום? או שזה רק אני פרייר.
כזה פרייר, אני משלם מלא כסף על על אוכל. נשים את הצ'יפס בנקודות אסטרטגיות בלאפה. שמתי רק חומוס, בלי סלט, בלי חמוצים, בלי כלום, רק חומוס. אני לא אוהב סלט, למה לשים משהו בריא בתוך לאפה? אם הייתי רוצה לאכול משהו בריא, אז לא הייתי אוכל לאפה. אני עשיתי ביוטיוב אלפי סרטונים, איזה 7,000. במשך 17 שנה. כמעט סרטון ביום. יותר מסרטון ביום. אני עושה כמה ביום. ואכלתי הרבה דברים. לאפות, שווארמות, פיצות, בורגר. לפעמים סרטונים כאלה מקבלים מלא צפיות, איזה 100,000 צפיות. אני מבין שהצופים אוהבים שאני אוכל. נעשה דיאטה, את הלחם אני לא אוכל. רק לאפה אני לא אוכל, אני בדיאטה. חתיכה פרגית, בוא נתקע עוד צ'יפסים הלאפה. אבל לפעמים שאני עושה סרטון שאני אוכל, אז אין הרבה צפיות. יכול להיות רק 500 צפיות, ולפעמים זה 100,000, ואני לא מבין מה גורם לסרטון לקבל יותר צפיות. לא יודע אם זה תלוי בי, אולי זה תלוי בכם שאתם מביאים לייקים או שאתם משתפים את הסרטון. יש לי סרטונים שאכלתי מקדונלדס מעל 100,000 צפיות. יש לי לאפות, שווארמה. אוי, עוד פעם. אוי. אוי, מה זה? מלא מיץ. שמן וחומוס. יש גם סרטונים שאני לא אוכל, יש גם שירים ומערכונים.
שעשיתי אלפים. אני מראשוני היוטיוב בארץ, משנת 2007. חתיכה פרגית. טוב שיש לי מפיות, וואי. צריך הרבה מפיות. אתמול למשל אכלתי מקדונלדס. למרות שאני אמור להיות בדיאטה, רגע, נשאר פה פרגיות או שזה רק פיטה? רק לפה. נראה לי זה רק לפה. עם חומוס. מוסים צ'יפס. מה זה? זה פרגית. פעם שהייתי קטן לא אהבתי כלום. לא אהבתי חומוס, לא אהבתי כלום. פעם קניתי פיטה עם צ'יפס, פיטה עם צ'יפס. דווקא היה מאוד טעים. דיאטה. אז כמו אכלתי מקדונלדס, לפני איזה 10 ימים אכלתי לאפה שווארמה. אתם מוזמנים לראות בערוץ שלי סרטונים, יש אלפי סרטונים. נשאר פרגית? זה רק לחם. אני בדיאטה, אני לא אוכל לחם. מעניין כמה ירדתי. מעניין איזה דיאטה נחמדה עשיתי. שאכלתי לאפה שווארמה ואחרי זה מקדונלדס ואחרי זה לאפה פרגיות. בטח ירדתי מלא. אני רואה שיש גם חמוצים. לא משנה. תודה שצפיתם. אני מציע לכם לראות סרטונים נוספים שלי. יש לי מלא סרטונים. תראו, פשוט תראו את הסרטונים. יש סרטונים. גם שאני אוכל מלא דברים, גם שמערכונים ושירים, שירים מקוריים, פרודיות מוזיקליות שעשיתי על שירים מפורסמים. מלא דברים יש, תראו את הערוץ שלי, כנסו, תלחצו על אבא קריר ביוטיוב ותראו את הערוץ שלי ותוכלו לראות סרטונים. וכמובן תביאו לייק אם אהבתם, תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי שזה באמת יגיע אליכם הסרטונים החדשים. כי אני עושה כל יום סרטונים. אז תודה שצפיתם ולהתראות.